שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מטווח. אנחנו כאן במסדרונות הכנסת מנסים להבין עוד קצת על מה שקורה בתוך המסדרונות, בתוך החדרים, האמת, של חדרי הוועדות. אנחנו בעיקר, אתם יודעים, תשומת הלב של הציבור מופנית למליאה באופן טבעי, אבל בוועדות לא פעם קורים הדברים האמיתיים, ואנחנו רוצים להבין גם עוד קצת פוליטיקה, מה קורה בתוך הקואליציה הזאת של הליכוד וכחול לבן. ולשם כך נמצאת איתנו חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, שלום לך. שלום וברכה. טוב, אז אנחנו פה מנסים להתחיל קצת אחרת. אז אנחנו מתחילים בהצעות חוק שאת מקדמת. נכון. בוא נפתח בהצעת חוק שהובילה לדיון בוועדת החינוך בנושא חרמות, ספרי לי. אז אני באמת ביקשתי, הגשתי בקשה לדיון דחוף בוועדת החינוך של הכנסת בראשות רם שפע, בעניין החרמות והשיימינג וכל התופעה הקשה הזאת שהולכות ומתגברות מיום ליום, התופעות הבאמת באמת עצובות וקשות האלה, וזה בעקבות כמובן המון פניות שאני מקבלת, וגם בעקבות חוק מאוד תקדימי שיזמתי יחד עם יושב ראש הכנסת שהיה אז בקדנציה הראשונה שלי, שר התיירות יריב לוין, שבעצם מגיע כדי לעצור את החרמות ותופעת השיימינג בתוך בתי הספר. זה חוק תקדימי שלא היה קל לעיכול לכולם, אבל אם הייתה דבר אחד שהוסכם היום על כל חברי הוועדה, זה שהוא באמת באמת נחוץ. הגיע הזמן לעצור את התופעה הזאת. אגב, בעיניי נושא חוצה מפלגות, חוצה פוליטיקה, לא ימין, לא שמאל. אני יכולה להגיד לך שהיום ישבנו בוועדה, והיו שם אבות ואימהות שסיפרו על הדברים שהילדים שלהם עוברים, על הצלקות הנפשיות, על הטראומות. היה שם ילד שעבר שיימינג בעצמו והקים, אתה יודע, היום עמותה שפועלת בנושא. באמת סיפורים, היה ראש עיריית אילת שסיפר על החרם שהוא עבר, וכמה זה חשוב לו הדבר הזה, וכמה זה בוער בו. זה באמת משהו שאנשים לא מבינים. זה לא רק עניין חברתי בתוך הכיתה, לתת לתלמידים. היום בעידן של הרשתות החברתיות, ובוואטסאפים, וכל מה שקורה לנו, טיק טוק, אינסטגרם, כל הדברים האלה, זה חצה גבולות, וזה משהו שילדים, אם לא מתאבדים, חס ושלום, והייתה לנו גם אמא כזאת שהבן שלה התאבד, זה משהו שיר איתך צלקות נפשיות לשנים באמת רבות אחרי. עכשיו, ברור שזה נושא כאוב מאוד. השאלה היא, מה הצעת חוק יכולה לעשות פה? כי כמו שאת אומרת כל הזמן, מדובר בילדים שעושים דברים רעים אחרים לילדים חרמות, כן. אבל מה הצעת חוק בעצם מציעה? אז קודם כל זה ילדים ובני נוער, חשוב לציין, והצעת החוק בעצם אומרת דברים מאוד מאוד פשוטים. קודם כל, דבר ראשון, צריך להקים מוקד מאוד מאוד ספציפי שילווה את ההורים גם ואת התלמידים. לא יכול להיות היום שהילד המוחרם נאלץ לעבור בית ספר, לפעמים לעבור עיר, לפעמים ההורים שלו צריכים להתמודד עם השלכות כלכליות של לעבור דירה מאיפה שהם נמצאים, והילד המחרים והבריונות מנצחת, וזה דבר שלא יכול להתקיים. אני רוצה שיהיו השלכות לעניין הזה, וכן, גם סנקציות פדגוגיות. צריכים ענישה שהיא יותר מחמירה. עכשיו, אף אחד פה לא אומר, אתה יודע, כמובן, כן. להוציא את הילד ממערכת החינוך. זה לא שם העניין, למרות שראיתי כל מיני תגובות. העניין הוא כן ענישה פדגוגית. כן שהילדים המחרימים וההורים שלהם ידעו שיש פה השלכות, שנתחיל מהחינוך, שנתחיל מהבית, ומעבר למוקד ולשילוב של תקנים פסיכולוגיים שיעזרו לאותם בתי ספר. הידעת היום שיש פסיכולוג בבית ספר עם מעל 1,500 תלמידים, ומעבר לזה יש בתי ספר שאין בהם פסיכולוג בכלל. צריכים תקנים לפסיכולוגים. כלומר, את בעצם מנסה להסדיר כאן את המערכת ההיקפית שלא קיימת כיום. נכון. וצריכה לתת איזשהו פתרון לילד ולמשפחה שעוברים את החרם. נכון, ובנוסף לזה, אני מאוד מאוד ארצה לשלב איש חינוך, ואם לא איש חינוך, איש שיוכשר לכך בתוך המערכת החברתית, כדי להוריד את הנטל מהמורים ומהמנהלים שלא מצליחים תמיד להתמודד עם מה שקורה בתוך הכיתה, בין החברים, ומה שגולש אחרי זה לרשתות החברתיות. מישהו שידבר איתם בגובה העיניים, גם אם זה יהיה בנות שירות לאומי, גם אם זה יהיה מי שרוצה לעסוק בהוראה, סטודנטים צעירים, אבל מישהו צריך לשים יותר את הדעת על מה שקורה. לא יכול להיות שיבוא היום מורה לתוך מערכת החינוך, יסתכל על הילדים, ומערכת החינוך ותגיד לו, אין לנו מה לעשות איתכם. עכשיו, מבחינת חקיקתית, אנחנו רוצים להוציא את הדבר הזה, נגיד, לפועל, ואת אומרת שזה חוצה מפלגות, והיום בוועדה באמת דיברו חברי כנסת מכל המפלגות. איפה זה עומד? זה כבר היה בוועדת שרים לענייני חקיקה, את מקבלת איזושהי הבטחה שהדבר הזה יקודם? אז קודם כל זה לא הגיע עדיין לוועדה לענייני חקיקה, לא הגיע לוועדת שרים. זה כן היה היום בוועדת חינוך, זה כן דן, זה יושב על שולחנם של השרים, ואני מתכוונת לקדם את זה בכל סיעות הבית. זו הצעת חוק שכבר הוגשה לכנסת? זו הצעת חוק שכבר הוגשה לכנסת, בוודאי. אתה יודע, הכנסת פועלת לא כל כך הרבה זמן, ולכן עוד לא עברו 45 יום כדי שהיא תוכל להיות בוועדת שרים לענייני חקיקה. הבנתי. אוקיי, בוא נדבר על עוד הצעת חוק שאת מקדמת, שהיא הצעת חוק מוכרת לחלק מהצופים שלנו, באשר קבלת חנינה
לפשעים שביצעו חיילים, תסבירי. לא, אז זה לא קבלת חנינה, אוקיי. זה חסינות לחיילי צה"ל. חסינות, אוקיי. כן, וזה אני רוצה להעביר את זה פה. זה לא כדי לתת חסינות לאותם חיילים אם הם הולכים, אתה יודע, בערב, ואתה יודע, וקרה משהו כשהם באזרחי. זה באמת לתת חסינות לחיילים שיוצאים היום כדי להגן עליך ועליי ועל הילדים שלנו ועל אזרחי מדינת ישראל, ומרגישים שלא רק שהידיים שלהם קשורות מאחורי הגב, אלא כשהם צריכים באמת לבצע את אותה הגנה, הם יכולים לסכן את מעמדם האזרחי, את מעמדם המשפטי, את המשך עתידם וחייהם. זה דבר שהוא לא מקובל עליי, זה לא יכול להיות. אני רואה את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. בלי חיילי צה"ל ובלי צבא הגנה לישראל, אין קיום היום למדינת ישראל, וזה לא דבר מישהו יכול לחלוק עליי איתו. ולכן כשאנחנו שולחים את הבנים שלנו, את הבנות שלנו, את האנשים הכי יקרים לנו, כדי להגן על מדינת ישראל, ובעצם לא מבטיחים להם שבעת מבצעית הם לא יהיו גנו במה שיאשימו אותם כל מיני, אתה יודע, אני קוראת להם אוכרי ישראל כאלו ואחרים, אנחנו חוטאים למטרה. אני רוצה לדעת שמקרה אלאור עזריה לא יחזור על עצמו. לא יחזור על עצמו, לא בהיקפים, לא בשיימינג, לא בהשפלה הזאת שהיה לחייל, שכל חטאו היה שהוא חשב שכך הוא מגן בעצם על מדינת ישראל אל מול מחבל. צריך לזכור, מול מחבל שבא לרצוח יהודים. אבל בסוף, חברת הכנסת גולן, יש פה גם מה שמכונה דיני מלחמה, ואלה דינים גלובליים שישראל מחויבת אליהם. כלומר, כן. גם במהלך קרב או במהלך מצב מלחמתי, ישנם דינים שהחיילים צריכים לעמוד על פיהם. ואם היה והם עוברים במקרים כאלה ואחרים, אז בי, במקרה אלאור עזריה, במקרה שבו יש ירי שאינו מוצדק, מה שנקרא, פעולה נכון. בלתי חוקית, צריכים בכל זאת להישפט. עכשיו פה את מבטלת העניין הזה. לא, אני לא מבטלת העניין הזה. בדיוק בשביל מקרים חריגים שכאלה, יש בתוך החוק נוסח של עניין חריגים, וכמובן, אתה יודע שיש מקרה שהוא חריג. אגב, גם מקרה אלאור עזריה היה מאוד חריג נכון. בנוף שלנו. אבל אם יש מקרה שהוא באמת חריג, אתה יודע, ואתה רואה בו משהו שהוא לא מן הנורמה, לא קונבנציונלי, בוודאי שהוא ידון, אתה יודע, בוועדת חריגים, ובוודאי שהוא ידון לגופו. אבל אני רוצה שרוב רובם המוחלט של חיילי צה"ל, שמגיעים לשרת כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל, ידעו שמדינת ישראל מגבה אותם במלוא מובן המילה. אבל כמה המצב הזה, שבמקרים שאת מכנה אותם לא חריגים, כן. כמה חיילים מועמדים לדין במקרה הזה? זאת אומרת, כמה זה קורה בפועל? אז נכון שאין באמת הרבה מקרים. אוקיי. זה נכון. אבל אני מדברת עם לא מעט חיילי צה"ל, והם מספרים לי שכשהם... זאת אומרת, שכשהם... ברמה המורלית. נכון. אוקיי. ברמה המורלית, שהם יוצאים היום לשטח, והם יודעים שהם צריכים לעשות את המוטל עליהם מול מחבל שבא לתקוף אותם, מול איזשהו, אתה יודע, מישהו שרוצה לסכן את חייהם או את חיי הציבור שהם מגנים עליו. יש להם שם מצלמות של בצלם, ושל שוברים שתיקה, ושל כל מיני ארגונים קיקיוניים, ממומנים כאלו ואחרים. והם, במקום לחשוב על איך הם מגנים על עצמם או על הציבור שהם מגנים עליו, חושבים מה יגידו בחוץ ואיך זה יהיה, אתה יודע, איך זה יערך באותה עריכה דמגוגית או פופוליסטית, ואיך יראו את זה בעולם. זה לא דבר שחייל צבא הגנה לישראל בכלל צריך לחשוב עליו. הוא צריך לחשוב על חייו ועל הציבור אותו הוא מגן עליו. אבל את לא חוששת שבמצב כזה, את בעצם, מה שנקרא, מתירה, יכולה להתיר כל רסן. במקרה הזה, אם זה מול פלסטינים, אז את יודעת, את אומרת, זה מצב מלחמתי, אבל את יודעת, החיילים הם פוגשים גם אזרחים וגם פוגשים פלסטינים, והם עדיין צריכים לחשוב בכל הזמן שהם צריכים להיות באיזושהי מסגרת חוקית. ואם עכשיו אומרים להם, תשמעו, בגדול יש לכם חסינות, אלא אם כן, את מייצרת להם מצב אפילו הפוך. יניר, צבא ההגנה לישראל הוא הצבא המוסרי ביותר בעולם. המוסרי ביותר בעולם. ואם יהיה אפילו רגע שבו החיילים שלנו ימשיכו להרגיש ולחשוב שהם לא מגובים, אני אומרת לך, זו סכנה ממשית לקיומה של מדינת ישראל. אני רוצה שתרד לסוף דעתי. וסוף דעתי הוא שכשאם אנחנו ממשיכים לשלוח את החיילים שלנו בהרגשה שבה הם נמצאים היום, שבה דמם מופקר למען אוכרי ישראל כאלו ואחרים, בסוף אנחנו מסכנים את הקיום של המדינה שלנו עם מי שאמור להגן על גבולותינו. Okay. ואנחנו לא מדינה שיכולה להרשות את זה לעצמה, כשאנחנו מוקפים אויבים שרוצים להשמיד אותנו יום ולילה. אגב, להצעת החוק הזאת לדעתי יהיה לך הרבה יותר קשה, אפרופו הצעת חוק הקודמת להעביר, כי יהיה הרבה מאוד התנגדויות. באנו לעבוד. גם מתוך הבית, דרך אגב. באנו לעבוד. אתה יודע מה? אני חושבת שזה לא נכון. אני מנסה לראות מי התנגד, כולל הרמטכ"לים לשעבר שנמצאים פה היום בכנסת, מה יש להם להתנגד? בקואליציה שלי. מה יש להם להתנגד לחסינות לחיילים שלהם, אותם הם יצגו? אני לא רואה מישהו מתנגד לזה באמת. זה לא, שוב, זה לא מתן לגיטימציה לשום פשע כזה או אחר.
אחר. זה סך הכל חסינות לחיילים שיוצאים למבצעים צבאיים וצריכים את זה יותר מכל דבר אחר. אוקיי. טוב, בוא נדבר קצת פוליטיקה ברשותך. כן. השבוע היו שתי הפגנות באזור מרכז תל אביב, את היית באחת מהן, הפגנה אחת, מה שנקרא הפגנה למען הדמוקרטיה, הפגנה שאת השתתפת בה, שבעצם מדברת על כך שהעם הוא הריבון, ועוד פעם אנחנו מכירים את מערכת היחסים בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת. מהצד השני הייתה הפגנה נגד ראש הממשלה, וזה קורה, זה קרה באותו יום שבו כאן בכנסת היה את הדיון על ועדת הכספים והחזרי המס. אז אני רוצה לשאול אותך קודם כל, מה חשבת על הדיון הזה בוועדת הכספים שדן? השתתפתי פה אגב. השתתפת בו, בהחזרי המס של ראש הממשלה נתניהו. אני לא מדבר על העניין עצמו שהוא כנראה ראוי, אלא על העיתוי. אז קודם כל, העניין עצמו ראוי, צריך לציין את זה. זאת אומרת, מגיע כאן ראש ממשלה שדנים בנושא שלו, שלא דנו באף מקרה דומה עם ראש ממשלה אחר, שלא מבקש את אותו רכב שרד, שלא נוסע בו כי הוא נהנה לנסוע בו, אלא כי אלו הם דרישות השבק. ואנחנו מסתכלים על דיון פופוליסטי, באמת חסר תקדים, שאתה רואה אותו שהוא אינטרסנטי ממש אישי כלפי ראש הממשלה. הרי הליכוד ביקש את הדיון הזה בסוף. כן, הליכוד ביקש את הדיון הזה, אבל ההתנגדות שהייתה בדיון הזה מקרב חברי יש עתיד וסיעות אחרות, הייתה כל כך פופוליסטית, כל כך אישית נגד ראש הממשלה. באמת, אתה יודע להגיד על ראש הממשלה שעובד 24/7, אוקיי? שהוא נהנה מאיזושהי משכורת עתק, שאתה רואה בנטו שלו, שזה בערך 20,000 שקל, שזו באמת המשכורת, למעט ההוצאות, זה הרי בדיחה, זה גרוטסקי. זה מגוחך להאשים ראש ממשלה. חבר הכנסת גולן. לא, שנייה, עוד משפט. הרי אתה יודע, יניר, שאותם אנשים שהוא ממנה, בוא ניקח, אתה יודע מה? אין בעיה. אל תיתנו פטור לנושא הזה. תשבו את שכר ראש הממשלה לשכר אנשים שהוא ממנה וגם לא ממנה. לשכר שופט בית המשפט העליון, לשכר המפכ"ל בישראל. כשהם מרוויחים כפול ממנו, אנחנו יודעים כאן שמשהו לא, ויותר, אנחנו יודעים, ואתה יודע מה? גם תפקידים אחרים, בכלל אלפי תפקידים ברשות המדינה, אנחנו יודעים שזה פרסה אחת גדולה. בעניין ראש הממשלה. אין שום בעיה, אבל בכל זאת, ואני כן הולך איתך גם לעניין העיתוי. האם לא היה נכון שראש הממשלה יגיד, אם כל מה שזה מוצדק, ומבחינתו החזרי המס, הוא לא היה צריך לשלם מס, וזה לא רק על הרכב, זה על הוצאות פרטיות גם בתוך ביתו. האם לא היה נכון לעצור... לא, אין שום בעיה. מגיעות לא מגיעות, זה כבר עניין אחר, אנחנו מדברים על המס. לא יודעת, אולי ראש הממשלה צריך לעבוד בחינם. חברת הכנסת גולן, השאלה שלי לגבי העיתוי, האם לא היה נכון, עד שאת מגיעה ממקומות כאלה, את מגיעה מדרום תל אביב, נכון. את יודעת איך אנשים חיים, את יודעת מה זה בשבילם 20,000 שקל, היה יכולים רק לחלום על זה. נכון. ובמיוחד במצב כלכלי נוכחי, האם לא היה נכון לעצור את זה? קודם כל, המצב הנוכחי שהוא קשה ונעשה פה הכל בכנסת כדי לתת לכולם את מה שמגיע להם כדי לחיות בכבוד, כולנו מודעים לזה על אחת כמה וכמה ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה לא קשור לעצם הדיון. הדיון היה הכרחי טכנית לזמן הנוכחי כרגע, כי עלו כל מיני עניינים עם ראש הממשלה החליפי. אבל זה לא דיון שנוצר עכשיו ספציפית בזמן הקורונה, אלא דיון שהיה צריך לעלות עכשיו מעניינים טכניים. תאר לעצמך שבוודאי ראש הממשלה לא היה רוצה לעלות דיון כזה, אתה יודע, ולקבל את כל הביקורת הזאת. זו הרי ביקורת... אבל הוא יכל גם לדחות אותו. אבל מה זה לדחות אותו? לדחות אותו לזמן אחר. אז אתה יודע מה? בוא נגיד ככה. אולי ראש הממשלה, באמת, צריך להמשיך לעבוד במה שהוא עובד, ולהרוויח אולי 5,000, 7,000 שקל. אולי זה הגיוני בעיניכם. אבל זה לא היה משנה את השכר. אבל אתם מצחיקים, אתם יודעים למה? כי אתם לא מדברים על אלפי עובדי מדינה שמרוויחים כפול ויותר. אבל זה לא עניין. זה ראש ממשלה. האם הוא צריך לשלם את הדברים האלה מכיסו? לא, ונגיד שלא. האם הוא צריך אולי להחזיר כסף לקופת המדינה? אבל את עוברת כאן בכניסה. אבל זה ראש ממשלה, יש אחד כזה. חברת הכנסת גולן, את עוברת כאן בכניסה, את רואה כל הזמן את ההפגנות מכל הענפים שאומרים, בוא נה, אין לנו כסף כבר 4 חודשים, ואז רואים פתאום דיון בוועדת כספים של 3.5 שעות על החזרי מס, כן, לא, על אדם שעם כל הכבוד והוא מרוויח לא מספיק, הוא עמיד מאוד, יכל אולי לדחות את העניין הזה. אני מבינה את הקשר, ואני מבינה שהתקשורת נהנית לעשות את הקשר. אבל הוא זועק החוצה, זה לא פופוליסטי. פופוליסטי עד דמעות, באמת. למה? אין שום קשר, אני אחזור ואומר, בין המצב שיש היום במדינת ישראל, ואגב בכל העולם, שאין מישהו יותר מראש הממשלה שדואג לכל מי שאפשר, אם זה לעצמאים, ואם זה לקשישים, ואם זה לחד הוריות, אני יודעת את זה, כי אני יושבת בכל הדיונים של ועדת הכספים ובוועדת הכלכלה, אז אני יודעת מה קורה, לבין העובדה שראש ממשלה לא צריך לשלם מכיסו הפרטי על אחת כמה וכמה עם שכרו, שבאמת לא מושווה לאף שכר אחר במגזר, לא צריך לשלם מכיסו דברים. אתה יודע, אולי, אני אומרת באמת, בוא נוריד את כל ההוצאות של ראש הממשלה, ובוא נראה מה הוא נשאר. אבל אין לו הוצאות. את יודעת את זה. יניר, לא, אתה יודע מה? בוא נוריד את רכב השרד.
הזה שאתם מדברים עליו. אתה יודע, וניתן לראש הממשלה להרוויח כמה אלפי שקלים בחודש. זה באמת מאוד הגיוני, מאוד מאוד הגיוני, סך הכל. טוב, אנחנו שמים, לצערי הרב, כמו שאתה תמיד אומרת, אין לנו אף פעם זמן לסיים ולדבר על כל הדברים. באמת, היה לנו כל כך הרבה נושאים עקרוניים חשובים לדבר, ואתה... אז בוא נאחל לך בהצלחה עם הצעת החוק הראשונה שדיברנו עליה, לגבי אחרת. יש עוד הצעות חוק חשובות. בהחלט, ואנחנו עוד ניפגש כאן. יודעת מה, אחרי שתעברי את הצעת החוק הזאת בקריאה ראשונה, או לפחות בקריאה ראשונה, נחזור לפה ונדבר ונראה איך זה מתקדם. בעזרת השם. תודה רבה לך, חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, ואנחנו נמשיך כאן בערוץ כנסת ללוות את חברי הכנסת שלנו, לדבר גם על פוליטיקה, אבל בעיקר לדבר על דברים שנעשים, כמו שאמרנו לכם, מאחורי הקלעים, ומשפיעים על חיינו כל הזמן. אז עד הפעם הבאה, להתראות.